עוד ניסיון אחד. הכדור הזה קל מדי ליוליאן סעד, זריקה לא טובה של גנה קיגל. ויואב נאמן עם הראשון לעונה הזו, 1-0, מכבי ראשון. אני לוקח את הזריקה הבאה של עירוני רחובות. אסור לאבד כדורים, כבר אמרנו, מכבי ראשון תקה במהירות ודגיב עם עוד שער על איבוד הכדור של צ'וקומיקה. דניאל פרידמן, שער, מנסה ללכת כל הדרך, מאבד כדור. אמרנו כבר שעירוני רחובות הולכת יותר מדי פעמים עם הראש בקיר. מכבי ראשון יכולה להעניש ועודך אומרגר השער ראשון. נכון, בהחלט, ואלה לא דברים שקשורים לכישרון. ריכוז בעיקר, והרבה רצון הוא תשוקה למשחק. רק דיברנו. רק דיברנו, והם מתכוונים לספרות כפולות בעיבודי כדור, ולדור גבע אין בעיה. שנים ינוביצקי בליגה שלנו, האוקראיני. אפשר לומר אוקראיני ושעבר, למרות שהוא עדיין. סטלמן חוטף את זה, כדור ללוזון, שמסיים לבד את המתפרצת. הבריחה של... בקרת נזקים מצוינת מבחינתה. צ'וקומיקה. צ'וקומיקה בתחנה האחרונה אצל יוליאן סטראט. היציאה, איזה שער נהדר! סטלמן! היא ירדה עם שישה, וכבר פתיחת המחצית היא בשבעה שערי פגיעות. עוד איבוד כדור, ועכשיו סטלמן יעניש, כמו שפעם סטלמך היה מעניש, על מגרש קצת יותר גדול, סטלמן עם 20 שניות עד לתום ההרחקה הזו של ינדוביצקי, מטטיה, חלש מדי, והנה סטלמן שלוקח מתפרצת על הכתפיים, עם הלא בזה מקפיץ את מכבי ראשון. מכבי רחובות אגב הייתה האלופה הראשונה שלנו בכדוריד הישראלי. הנה המתפרצת עם סטלמן, וסטלמן מקפיץ את מכבי ראשון עם שער נוסף לפי הסימון האחרון שלו. פיליפ מריאן כבר הורחק במשחק הזה פעם אחת, זאת הפעם השנייה. אמיר אהרון עוד עיבוד כדור שהורחק רק פעם אחת במשחק הזה, ודניאל פרידמן כובש בפעם השנייה.